בוקר טוב, תודה רבה לכם, אני שמחה להיות איתכם היום ואני אדבר על אחד הדברים העיקריים שאנחנו אנדוקרינולוגים ילדים מתעסקים בהם. בנוסף למשמעות הבריאותית והרפואית של גובה, לגובה יש משמעויות חברתיות מובהקות. למשל בשפה האנגלית, שרוצים לשאול את מישהו מה הגובה שלו, שואלים אותו כמה אתה גבוה, how tall you are. בחברה מערבית הגובה נקשר להצלחה בקריירה, כפי שאולי ניתן לראות מתמונת נשיאי ארצות הברית בעשורים האחרונים. הצלחה בלימודים, בצבא, גיבורי על, הם גבוהים וגדולים, ואולי אצלנו במזרח התיכון התמונה קצת שונה. אבל גם במקורות היהדות התייחסו לגובה כדבר חיובי, כמתואר שאול המלך משכמו ומעלה. כדי שנדע אם ילד נמוך או גבוה, צריך לדעת מה גובה באוכלוסייה שהוא חי בה. וזאת נתונים של ארגון בריאות העולמי על גובה אומות העולם. אומה הכי גבוהה בעולם היא ההולנדים. גובה הממוצע בגברים בהולנד הוא 1.85.6 מטר, והממוצע בנשים 1.71 מטר. אומה נמוכה בעולם? אינדונזיה והודו. גובה ממוצע בגברים שם 25 סנטימטר פחות מגובה ממוצע בהולנד. ואיפה אנחנו בישראל? במקום טוב באמצע, קרוב מאוד לשוויץ, במקרה הזה אנחנו מאוד דומים לשוויץ, והגובה הממוצע בגבר בישראל הוא 1.75 מטר ובאישה 1.63 מטר. כדי להגדיר גובה אנחנו משתמשים בעקומות גדילה, וזו דוגמה לעקומת גדילה בבנות, שכאן על ציר ה-X אנחנו רואים את הגיל, ועל ציר ה-Y כאן זה עקומות משקל וכאן זה עקומות גובה, קוראים להם עקומות כי הן עקומות, הן לא ישרות, ואנחנו רואים שבמהלך עשור הראשון לחיים הילד גדל בקצב יציב, העקומה לא כל כך עקומה. אבל לקראת גיל ההתבגרות שמשתנה מילד לילד, העקומות האלה מקבלים שיפוע כלפי מעלה. זאת אומרת, במהלך ההתבגרות הילדים מתחילים לצמוח בקצב מאוד מהר, ולקראת סוף גיל ההתבגרות, שגם הוא שונה מילד לילד ומאוד משתנה באוכלוסייה, העקומות האלה מתיישרות, לא לחלוטין, אתם רואים שעדיין יש שיפוע קל, אבל בסביבות גיל, החל מגיל 13 עד 18-19, ילדים סוגרים את פלטת הגדילה שלהם ומפסיקים לגדול. זו תמונה שילדים שיש להם, הורים שיש להם ילדים בחטיבות הביניים מאוד רגילים לראות אותה, הפרשי גובה מאוד גדולים, ולצורך העניין תתמקדו בשתי בנות האלה שהן באותו גיל, וזאת עוד לא התחילה את ההתבגרות, וזאת כבר גמרה אותו, ושתיהן נורמליות לחלוטין. גיל ההתבגרות מושפע מהרבה מאוד גורמים, מהורים, מגנטיקה בראש ובראשונה, אבל גם מצב התזונה, מצב הבריאות הכללית, ולכן הטווח מאוד רחב. אז מה זה ילד נמוך? לפי ההגדרה, ילד שנמצא מתחת לעקומות, כמו הנקודה האדומה הזו, זה ילד נמוך. ילד הכי נמוך בכיתה, נמוך יחסית להורים, נחשב כילד נמוך. אבל תסתכלו על נקודה הכחולה כאן. ילדה הזו היא על אחוזון 25, היא על אחוזון תקין, אבל תסתכלו איפה הורים שלה. הורים שלה מאוד גבוהים, ויש לה פער מאוד גדול בין הילדה בפער מאוד גדול מההורים שלה. יכול להיות שזה תקין ויכול להיות שלא. לרוב להורים גבוהים יהיה ילד גבוה. ואם יש פער בין הילד למשפחה שלו בצורה קיצונית, כדי ללכת ולבדוק ולראות שזה אכן תקין ולא מדובר במשהו פתולוגי, לא תקין. לא רק גובה באופן אבסולוטי הוא חשוב, אלא כל ילד צריך לגדול על קו משלו. ותסתכלו על הילד הזה שהולך ולאט לאט מתרחק מקו שלו. זה ילד שלא גדל בצורה תקינה. עכשיו אני לא מצפה שעכשיו תלכו הביתה, תבחרו קיר בבית ותסמנו את הילדים שלכם כל כמה זמן. זו מדידה לא מדויקת, נורא מבלבלת, אבל כולנו בתור הורים יודעים שאנחנו מוציאים את הבגדים של עונה הקודמת מהארון, המכנס במקרה הזה מגיע מעל העצם הבולטת בקרסול. וזה בערך 5 סנטימטר. קצב הגדילה הממוצע בילדים זה 4.5 עד 6 סנטימטר בשנה, ואם ילד לא החליף בגדים בעונה, המכנס של שנה שעברה בדיוק באותו אורך, או למשל אחיו שהוא שנה צעיר ממנו עקף אותו, משהו כאן לא תקין, זה נורה אדומה, תיקחו את זה בחשבון ותבדקו את זה.
תהליך הגדילה, כפי שרואים משקף המאוד מסובך הזה, הוא מאוד מאוד מסובך, ובו מעורבים הרבה מאוד גורמים. השחקן העיקרי, אבל לא בלעדי, הוא הורמון הגדילה. הוא מופרש מבלוטת יותרת המוח שנמצאת במוח, מפרישה את הורמון הגדילה שעובר הרבה מאוד שלבים, מגיע לפלטת הגדילה וגורם שם לגדילת העצם. אבל הרבה מאוד גורמים, החל ממצב התזונה של הילד, עד לשינה, עד לאוכל שהוא אוכל, ועד למצב הנפשי שלו, כמובן מחלות, ומצב הבריאות הכללית שלו, משפיעים על תהליך הגדילה. אנחנו האנדוקרינולוגים אוהבים לעשות צילום כף יד, לראות את פלטת הגדילה כראי לפלטת הגדילה בכל הגוף, ותסתכלו כאן לדוגמה של פלטת הגדילה, אפילו בעין לא מיומנת, אתם רואים שכאן יש מרווח, זאת פלטת הגדילה, שלאט לאט עם הגיל העצם נבנית והפלטה הזו נסגרת, ולכן לגדילה יש חלון הזדמנויות, כשהפלטה הזו סגורה, כבר אין לנו מרווח, אפשרות להשפיע ואין לנו אפשרות לשנות את הגובה. לקומה נמוכה יש הרבה מאוד סיבות. קודם כל, קומה נמוכה משפחתית. משפחה נמוכה, לרוב ילדים שלה יהיו נמוכים. הרבה מאוד מחלות כרוניות, סיסטיק פיברוזיס, מחלות כליה כרוניות, יעשו פגיעה בגדילה, אבל לרוב במחלות האלה, הסימנים של מחלה ראשונית כל כך בולטים, שפגיעה בגדילה יהיה דבר משני. אבל מחלות מסוימות במערכת העיכול, כמו מחלת צליאק או מחלת מעי דלקתית, סימן הראשון ובלעדי יכול להיות פגיעה בגדילה, ואנחנו מתייחסים לזה כשאנחנו מבררים ילד שיש לו קומה נמוכה. ישנם בעיות בשלד, סוגי גמדות למיניהם שפוגעים בגדילה, אבל כאן הפגיעה מאוד קשה, גם פרופורציות הגוף לא תקינות, ומחלות האלה בדרך כלל מתגלות בשלבים יותר מוקדמים בחיים. אבל יש תסמונות גנטיות כמו תסמונת טרנר, שהיא מאופיינת בקומה נמוכה קיצונית ועוד הרבה מאוד דברים אחרים, שהסימן היחיד יכול להיות פגיעה בגדילה. לא מזמן הגיעה אלינו ילדה מסיבה אחרת לחלוטין, בת 13 וחצי, 1.37 מ', זה גובה הסופי שלה. עם זה היא תחיה כל החיים. יש לה תסמונת טרנר שלא הובחן, הכתובת הייתה על הקיר. ילדה הזו תמיד הייתה נמוכה באופן קיצוני מבני גילה. הורים חיכו לגיל ההתבגרות, לבת מצווה שהיא תגדל, והיא לא גדלה. רוב הילדים יגדלו, אבל חלק לא. ותפקיד שלנו הוא לברר את הילדים שלא גדלים. הרבה מאוד הורמונים משפיעים על הגדילה, הורמון גדילה, הורמוני בלוטת התריס ובלוטת יותרת הכליה, הורמוני מין, ועל זה אדבר קצת בהמשך. ולפעמים, אחרי שאנחנו ביררנו את הכל, נשארת קבוצה לא מבוטלת שיש לה קומה נמוכה מסיבה לא ידועה. אנחנו לא יודעים עדיין להצביע על הסיבה של למה הילדים האלה לא גדלים. אבל היום אנחנו יודעים שבחלק מהילדים האלה הורמון גדילה עוזר, ואנחנו במקרים הקיצוניים מציעים את הטיפול, מטפלים שנה ורואים אם אנחנו משנים משהו, ואם זה עוזר, ממשיכים את זה. זה דוגמה לעקומת גדילה של ילד עם קומה נמוכה משפחתית. הורים שלו נמצאים מתחת לעקומות, הם נמוכים, והוא עצמו כל החיים גדל מתחת לעקומות. עשה התבגרות רגילה, גמר קרוב להורים, ילד רגיל לחלוטין שהוא נמוך. זה דוגמה של ילד שהוא מתחת לעקומות, אבל הורים שלו לא מתחת לעקומות. לילד הזה יש התבגרות מאוחרת. הוא עושה את הקפיצה בגדילה שלו אחרי כולם. כולם כבר צמחו, הוא עדיין לא, כמו התמונה שהראיתי לכם בתחילת דבריי עם שתי הבנות. ואם רוב הילדים אחרי בנים, אחרי בר מצווה, נותנים זינוק בגובה, הוא עושה את זה בגיל 15, אבל בסוף מגיע לגובה תקין, קרוב לגובה של המשפחה שלו. זה הסיפורים של ילדים שהיו תמיד הכי נמוכים ואחר כך עקפו את כולם, או ילדים שהמשיכו לגדול בצבא, או הורים שלהם, לרוב גם יש סיפור משפחתי, התחילו להתגלח רק בצבא, זה יותר שכיח בבנים. צריך לוודא שאכן ילדים האלה גדלים על עקומה שלהם ולא מתרחקים מהקו שלהם, אבל אם זה כך ויש לנו דרך להבחן את זה, אז בדרך כלל אנחנו מחכים עם הרבה סבלנות, ובסוף הם משפרים את הגדילה שלהם מאוחר יותר. זאת תמונה של ילד עם חוסר הורמון גדילה. אתם רואים שהוא הולך ומתרחק מהקומה שלו. ילד הזה לא גדל מספיק טוב. וזאת דוגמה לשתי אחריות, שזאת אחות הגדולה, שהיא בפרש של 18 סנטימטר מאחותה הקטנה, ויש לה חסר הורמון גדילה. אם תשימו לב,
זה גם תמונה ישנה. אנחנו כבר לא רואים את הילדים האלה. אנחנו מאבחנים אותם יותר מוקדם, מטפלים בהם ולא מגיעים למצבי קיצון כאלה. למשל, ילד הזה שהתרחק קצת מהקף שלו, לא יותר מדי, הוא באמת היה פעם בתוך העקומות, הלך וירד קצת מתחת לעקומות, יש לו חסר הורמון גדילה, התחיל טיפול בהורמון גדילה, תראו את ההשפעה של הטיפול, כאן הוא עשה את ההתבגרות, הגיע לגובה דומה למשפחה שלו, אנחנו מנענו מקומה נמוכה במקרה הזה. כמו שאמרתי, לגדילה יש השפעה מאוד תרבותית, ותסתכלו על התפלגות האבחנות של ילדים שהופנו למרפאה אנדוקרינית לבירור גדילה. תסתכלו על צד הבהיר של העקומה, 38% מהבנים הופנו בתלונה שהם נמוכים, והם בעצם לא היו נמוכים, הם טעמו את המשפחה שלהם, לעומת רק 20% מהבנות, אבל יותר חשוב, תסתכלו על המשולש השחור, רק 15% מהבנים שהופנו הייתה להם סיבה שהיה ניתן למניעה, ו-41% מהבנות היה להם סיבה שהיה ניתן לטיפול ומניעה. חברה סלחנית כלפי בנות נמוכות, זה בת, זה לא נורא, קצת עקבים, ישנם בעיות מאוד חשובות, כמו הילדה שציינתי לכם, שהיא 1.37 מטר, עקבים לא יעזרו לה, היא לא תוכל לנהוג, וזה נכות לכל החיים, ולכן גם בנות, גם בנים שהם נמוכים בצורה קיצונית צריכים את הבירור. גם חברה מאוד סלחנית כלפי ילדים גדולים, גבוהים, תסתכלו על הילד הזה, גם הוא התרחק מהעקומות שלו, הוא הכי גבוה בכיתה שלו. למה זה לא טוב? כי ייתכן וזה התבגרות מינית מוקדמת. אם השיפוע בילדים הרגילים מגיע כאן, הוא עושה את זה פה. מה הבעיה? שהוא יגמור לגדול מהר יותר, יש לו פחות זמן לגדול, ובסוף הוא פשוט מתיישר יותר מוקדם וישאר נמוך לכל החיים, ואנחנו גם במקרים האלה יכולים לתת מענה ולטפל. אם אני רוצה לסכם, תהליך הגדילה הוא מאפיינים העיקריים של תקופת הילדות. ילד בריא צריך לגדול. לגדילה יש חלון הזדמנויות, ואם פלטת הגדילה נסגרת, ולרוב זה קורה בסוף התבגרות, אין לנו מה לעשות. אם יש בעיה בגדילה, לנו עדיף כמה שיותר מוקדם. כל שנה שעוברת אנחנו מפסידים גובה, ויש הרבה סיבות שאנחנו יכולים להשפיע עליהם ולשפר את גובה הסופי. תודה רבה.